אמרתי לה, תשמעי, מה את מעדיפה? את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? היא אמרה שכינה. אמרתי, אל תעשי חשבון לשכנה. קשה לך לשים כיסוי ראש כי את מתביישת מהחברה. אבל תזכרי, את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. מוכנה או לא מוכנה? אמרה לא מוכנה. בינתיים כמה נשים התרגשו מאוד והחליטו הם לקבל על עצמם כיסוי ראש ושמו כיסוי ראש. אחרי מספר דקות היא כבר לא יכלה, היא פרצה בבכי, ניגשה אליי ואמרה, אני מוכנה. אמרתי לה, בלי נדר בעזרת השם, אם תבטיחי לי שתלכי עם כיסוי ראש חצי שנה, לא תורידי, בעזרת השם ובלי נדר, השם יזכה אותך לזרע של קיימה, וכל הציבור ענה אמן חזק. שמה את הכיסוי ראש. אחרי שבועיים אני נמצא באולם אליצור בנתניה בהרצאה, ניגש אל הידיים בסוף ההרצאה, אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אמר, אני בעלה של ההיא שברכת במלון שורש. כן, מה אתה עושה פה? אמר, ראיתי שיש הרצאה שלך פה, רדפתי אחריך עד כאן. אני רוצה להגיד לך שפעם ראשונה אחרי 16.5 שנה שבוע ימים אחר לאשתי. הוא אומר, הייתי היום במעבדה, ביקשתי לקבל תשובת דם. מה התוצאות? הייתי מוכן לשלם $1,000 שיגידו לי עכשיו מה התוצאות. לא הסכימו, אמרו רק מחר. אני לא יכול להתאפק. באתי לפה, תברך אותי שיהיה תשובה חיובית. אמרתי לו, תראה, הברכה כבר נמצאת למעלה, השם יעזור שיהיה בשורות טובות, ותודיעו לי מחר מה קרה. למחרת ב2 בצהריים כל החבר'ה שלי במשרד רואים אותי רוקד לבד. היא נקלטה, ואחרי 9 חודשים היא ילדה בת, והם קראו לה הודיה. ואחרי 2 נולד להם בן, ברוך הוא ברוך שמו. מה הפריד בינם לבין הילד? מטפחת מבד, זה מה שהפריד. בורא עולם אומר, אתה רוצה ממני? אני רוצה ממך. בוא, תן לך ניסיון קטן, קח דבר קטן, אני אתן לך דבר גדול. אתה מוכן? אם אתה מוכן, גם אני מוכן. אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. את רוצה בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן ניפגש ונהיה בברית עם ירצה השם? כבוד הרבנית הסמדה, כן, בעזרת השם, אם יש נשים צדקניות שרוצות לזכות גם כן במעמד הקדוש הזה, יש שעת רצון גדולה עכשיו בשמיים. מי שרוצה פה לשים בעזרת השם יתברך, זה שעת רצון גדולה מאוד בשמיים, שתבוא לכאן. תזכרו, שעת רצון גדולה. האמת היא שלא ציפיתי לתשובה כזו, כאילו לא ציפיתי לכיסוי ראש, אבל גם לא ידעתי שתהיה לו תשובה חותכת לשאלה הזו. אבל כשהוא אמר לי אם אני אהיה מוכנה לשים כיסוי ראש, אני לקחתי את זה כאילו, לקחתי את מה שהוא אמר נטו, כאילו כל מה שהוא אמר האמנתי שאני אעשה בלב שלם, וכאילו חשבתי רק על זה, לא פחדתי ולא... חשבתי רק על זה, אמרתי, זה הצ'אנס האחרון שלי בסיפור הזה.
מלך העולם, שהחייב שחיים וקיימה ונגרעה והגיעה את הזמן הזה. עכשיו אנחנו חייבים כולנו לברך, הכוח של כולנו גדול מאוד בשמיים. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב. מיכל בניתה בת רבקה, השם יזכה אותה להתפקד בזרע של קיימא מהרה. כיסוי ראש הזה, השם יזכה אותה לגדל בנים ובנות לעבודתו יתברך בתוך יראת שמיים קדושה וטהרה, אמן כן יהי רצון. קודם כל יש להגיד, דבר ראשון תודה. היה לי מאוד קשה, הגעתי לבית חילוני, בעלי חילוני. הגעתי עם כיסוי ראש, הוא היה בהלם. 3 ימים הבחור לא תפקד, ועם העדות שלי היום הוא שומר שבת, ומתפללים, היה לי מאוד קשה, כל העולם, מה קרה, השתגעת, מה קרה, הרבה לא קיבלו והרבה ממש ידדו אותי. כל המשפחה שלי מאושרים. קודם כל חשוב שאני מאושרת היום. היום שבת זה שבת, אנחנו לא טלוויזיה ולא חשמל ולא סיגרות. תפילות, ברכות, הכל השתנה, ממש חיים שונים, חודש של רגיעה אמיתית. אני מציעה לכם, תחזרו בתשובה, אין דבר יותר טוב מזה. את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. ואני שנשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה. הגר ביפו. היא אומרת איך ביפו יש נשים יהודיות רחמנא ליצלן שנשואות לערבים עם 6 או 10 ילדים וגרות בבנייני פאר, ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה בישראל ואין לה ילדים.
מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש